שמעתי הרבה את המושג מקדם הדבקה R. מה זה אומר? זאת שאלה טובה. אנחנו כל הזמן שומעים על מקדם ההדבקה. מה זה? מקדם ההדבקה האפקטיבי R הוא מספר האנשים שחולה צפוי להדביק במשך מחלתו. בלי אמצעי זהירות, אדם חולה בקורונה ידביק בממוצע 3 אנשים שאימם היה במגע. 3 הנדבקים ידביקו 9, 9 ידביקו 27, ואפשר להבין לאן זה יכול להגיע. מצב שבו כל חולה מדביק חולה אחד נקרא R1. וכשמגיעים למצב הזה, אנחנו מתחילים לשטח את העקומה. כאשר ה-R נמוך מאחד, המחלה דואכת והעקומה יורדת. ככל שנקפיד על ההנחיות, נעטה מסכות ונשמור על מרחק, נצליח להקטין את מספר הנדבקים, לפתוח את המשק ולחזור לשגרת חיים נורמלית לצד הקורונה. עוד שאלות טובות ותשובות כמובן, תמצאו באתר משרד הבריאות.